הצדיקים והקדושים, כותב רבנו נחמן מנפגה, זכותו תגן עלינו. אין שום ייאוש בעולם כלל. ליהודי אסור להתייאש באיזה מצב שהוא נמצא. כותב רבנו בליקוטי עצות, צריך שתדע שכל אדם בעולם עוברים עליו איסורים וצרות הרבה, הוא לא כותב מעט, הרבה, והרפתקאות שונות בלי שיעור. אין בנייני פרנסה. כן, אדם אין לו כסף, אין לו כסף לחלקל את הבית, פיתרו אותו בדיוק בעבודה. אין בענייני בריאות הגוף, חולי, עניינים, קורונות, מחלות קשות. אין בענייני אשתו ובניו ובני ביתו. ואין נמצא אדם בעולם שלא יעברו עליו ייסורים והרפתקאות הרבה. במיוחד בדור הזה זה ייסורים של נפש, חרדות, פחדים, עניינים. כתוב כי אדם לעמל יולד, וכתוב עוד גם כל ימיו כעס ומכאובות. אומר רבנו, ואין שום תקנה להינצל מזה, כי אם לברוח לקדוש ברוך הוא, הדבר היחיד שאתה יכול להינצל זה ללכת לשדה, ללכת לאיזה מקום, לאיזה חדר סגור, לאיזה מרפסת, שב על כיסא ודבר עם השם, ריבונו של עולם, אני הבן שלך, תציל אותי, תציל אותי ריבונו של עולם. לכן רבותיי, אין שום ייאוש, שום ייאוש. כל אחד צריך לברוח רק לקדוש ברוך הוא. דבר עם השם, השם אוהב אותך. תעשה התבודדות כל יום כמה דקות, ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, תראה מה אני עובר, תראה איזה תיקונים, תראה, ריבונו של עולם, תציל אותי, תן לי קצת רוחניות, תן לי קצת קדושה, תן לי קצת, ריבונו של עולם, תן לי קצת פרנסה, תציל אותי ריבונו של עולם. רבותיי יקרים, תזכרו, אין שום ייאוש בעולם כלל. זה לא שרבנו אמר את זה ככה, זה חובה לא להתייאש. יהי רצון שנזכה בזאת השם, להתעלות מעלה מעלה בבת השם, נזכה לחיים טובים וארוכים, הקדוש ברוך הוא ימלא את כל חסרונות עם ישראל, שכולם יהיו עשירים בקדושה כמובן. חזק וברוך.